היי בנות, אז אביגי הגיע אליי, וכמובן המכה של האלרגיה בארץ היא כל כך גדולה, שבאמת כל לקוחה שנייה שמגיעה זה אלרגיות. הפייסבוק מלא כבר בבנות שלא מיואשות, לא יודעת מה לעשות. אז אביגי, תספרי לי מה עליתם. היא אמרה משהו מאוד מאוד חשוב שאני רוצה שתקשיבו, לגבי המניקור שהיו עושים לך. כן, ברגע שהיו עושים לי מניקור. את יכולה להרים רק את הכל, כי לא שומעים. ברגע שהיו עושים לי את המניקור, כן. בעצם החומרים היו חבלים לי את האור, וככה את האלרגיה הייתה מתפתחת, ובאמת הכל היה מתנפח, והציפורן הייתה מתנפחת מהאור. אני כל כך הרבה פעמים אומרת שהמניקור החופרני הזה כל כך מסוכן מכל הבחינות, אבל בעיקר בגלל כל החומרים שאנחנו שמות, וזה פשוט חודר פנימה. וברגע שהפסקתם, כאילו אמרתי, עלינו על שיטה. בדיוק, ברגע שהפסקנו לעשות את המניקור, בעצם אז הפסיקה האלרגיה. ברגע שהפסיקה עם כל המניקור החופרני, הפסיקה האלרגיה. וכבר לא היה לך. הבנתם בנות? הבנתם כמה חשוב לא לפתוח את האור ברמות מטורפות כמו שעושים היום? אני העליתי המון סרטונים לגבי מניקור שנקרא מניקור רוסי, תקראו לזה איך שאתן רוצות. בעיקרון זה מניקור שחופרים את כל התעלות, ממש מוציאים הכל, ואז ברגע שאתם שמים חומרים, הכל חודר פנימה. אז ממש, באמת, תימנעו מזה, כי המכה של האלרגיות בארץ זה משהו קטסטרופה. לא רק בגלל חומרים שלא מאושרים על ידי משרד הבריאות, אלא גם בגלל המניקור שהוא מאוד מאוד חופרני. לא צריך לעשות מניקור כזה חופרני. אז אני דוחפת הכל, מנקה הכל, ראש מנדרל זה נהדר, עבדתי איתו המון, במיוחד בתקופת הקורונה. אני עובדת עם הפייבר, אני מתה עליו, מתה עליו. יש לו גם גוון כל כך יפה, וזה ג'ל סופר חזק. כמובן היפואלרגני, לייט אלגנט, בישראל מאושר על ידי משרד הבריאות בישראל, כל מוצר ומוצר מאושר גם על ידי ה-FDA בארצות הברית, וחברה באמת שהוכיחה את עצמה במיוחד לכל האלרגיות. ואתן מבינות מה מצחיק בזה? כשאני הכרתי והבאתי את לייט אלגנט, אני הבאתי את החברה הזאת בגלל החומרים המדהימים שלהם, האיכותיים שלהם. אני כל כך התלהבתי מהג'לים, שפשוט באמת אמרתי, אין, כל מוצרי החברה באמת, התחלתי לבדוק אותם ולאהוב אותם. והבונוס שקיבלנו זה בעצם שזה היפואלרגני. זה פשוט היה בונוס, ומאז זה היסטוריה. לייט אלגנט משווקת בישראל על ידי ענת סלישר, היא היבואנית הבלעדית בישראל של החברה, וזה לא רק שאתם קונות חומרים טובים שכיף לעבוד איתם, אתן רואות בערוץ היוטיוב, אני פה מראה לכם המון המון חומרים של לייט אלגנט, איך אני עובדת איתם, הם קלים לעבודה, את יכולה לשים במכונה, אבל הבונוס הוא באמת שבעיר מגורים שלכם אתם יכולות תמיד לעלות פרסום, יש לכם חומרים מאושרים על ידי משרד הבריאות בישראל, והם היפואלרגנים, הם פשוט הוכיחו את עצמם, ממש הוכיחו את עצמם. אתם יכולים להיכנס לדף הפייסבוק של ענת סלישר, שיווק לציפורניים, או לאינסטגרם שלה, ולבדוק כמה צילומי מסך ענת מצלמת ומעלה של מכתבי תודה של בונות ציפורניים, של לקוחות שפשוט נפטרה להם הבעיה, והן יכולות לעשות לק, ויכולות לעשות בנייה וג'לים על הציפורניים, ואין שום אלרגיה, נגמרה האלרגיה. פשוט תיכנסו ותראו את כמויות המכתבים שהיא מעלה אחת אחת. זה פשוט להוכיח שבאמת, תגידי, את רוצה לקצר אותם לאורך כזה? כן, משהו כזה. אוקיי. כי אמרתי, אולי את רוצה שאני אשלים פה. תגיד לי רגע איפה?
לא, אני רוצה רק כזה. וזה, את רוצה צורה עגולה? כן, עגול. אה, אז בסדר, אני לא אמלא. האמת שאפשר לתקן גם ציפורנים איתו, אבל ראיתי לכם עם ג'ימי ג'ל איך אפשר לתקן. אם תרצו שאני אראה לכם איך לתקן עם הג'ל הזה, אז פשוט תכתבו לי בתגובות. את יכולה לשים במכונה. בקיצור, אתם קונים מוצרים באמת באמת טובים, ויכולות לפרסם באזור מגורים שלכם, שיש לכם חומרים לאלרגיות, ותרחשו עוד לקוחות שלא יודעות מה לעשות. כי הן חושבות, יש הרבה לקוחות שחושבות שזהו, הן לא יכולות יותר לעשות ציפורניים. וזה לא נכון. ברור שאפשר, עם לייט אלגנט, באמת באמת שהבעיה נפטרת. אז זהו, אני רק אשייף לה, אקצר לה, טיק טק. אתמול במקרה דיברה איתי מישהי שהיא אלרגית מאוד קשה, והיא חזרה לעבוד. היא פשוט חזרה לעבוד, היא לא יכלה כבר לעבוד. והלקוחות שלה היו בשוק שהיא פרסמה חזרה לעבוד. והם שמחו, את לא מבינה באיזה רמה של שמחה. היא אומרת לי, ענת, אני פשוט לא מאמינה עד עכשיו שאין לי שום עקצוצים ושום סבל. וזה היה כיף, זה היה כיף לשמוע אותך. קצת, ענת, את יודעת במה נזכרתי? אני חושבת שבאמת זה לא שחצני להגיד שהצלתי את השוק פעמיים. בפעם הראשונה שהבאתי את ראש קרחת, כולנו היינו משייפות בראש שהן היו פוצעות פה את הלקוחות עד שהבאתי את הראש קרחת. ובפעם השנייה שהכרתי לכל בונות הציפורניים בארץ את חברת לייט אלגנט לפני בערך 7 שנים. זה שני דברים שבאמת אני גאה בעצמי שחשפתי ושיתפתי והבאתי, וזה מאוד עוזר. גם הראש קרחת ובטח ובטח לייט אלגנט. אז עזרת להם? לדעתי כן. אז למה את מציקה לי כל הזמן? למה להם את עוזרת ולי את מציקה? ענת, עכשיו הגיע הזמן לסגור את המצלמה. למה את חייבת? כי אני רק הולכת לשאף את היד השנייה. חבי לי את היד. אני שמה לה תלה כזה, כל כך יפה, בנות, 161 של הפי פלוס, הוא מהמם. ואתם לא תאמינו, בדיוק כשאנחנו מדברות, נכנסה רותם. רותם, גם את אלרגית? כן, כבר הרבה זמן. איך? כאילו, ספרי לי. בעיקר מ... אוקיי, אני מחקתי את המילה שאת אמרת, כי אני לא רוצה להגיד שמות של החברות, אבל כאילו חטפת אלרגיה אחרי שהלכת לעשות לק ג'ל? כן. אוקיי, ואיך ידעת שזה, שאת אלרגית? חיפשתי באינטרנט אחרי שראיתי את כל התסמינים על הציפורניים. והיית בהלם מכמות האלרגיות. כן, בטח. שיש קבוצות אפילו לאלרגיות. לא, זה משהו, משהו עזוי היום, חבל על הזמן. אני שמחה מאוד שהגעת לפה באמת לעבוד עם לייט אלגנט, כי את לא מבינה כמה זה הוכיח את עצמו.